היי, צהריים טובים. הגעתם לפודקאסט הכל בראש עם שרית מנשה-רוב. הפודקאסט הכל בראש יצא לפגרה של כמה חודשים, מאילוצים כאלה ואחרים, והיום אנחנו חוזרים בתוכנית סופר חשובה וסופר מאתגרת ומרגשת בשבילי אישית. היום אני מארחת את זיווה עמית. זיווה, אהלן, צהריים טובים, מה שלומך? בסדר גמור, יופי. חכה בקוצר רוח. איזה כיף, איזה כיף להיפגש סוף סוף כאן בפודקאסט הכל בראש. אז אני קצת ארחיב ואומר שהפודקאסט הכל בראש זה פודקאסט שמדבר בעיקר על דימוי גוף, דימוי עצמי, על איך הקול שלנו בראש משפיע עלינו, על איך אנחנו אלה שמחליטים מה הקול המוביל בחיים שלנו. אנחנו באמת באמת הולכים להיכנס לתוכנית שהיא סופר מעניינת. זיווה היא מתעסקת בכל מה שקשור לאימון. את מאמנת, נכון? מאמנת מאמנת ריצות ארוכות, כן. ריצות ארוכות, ואת גם מתעסקת באומנות. רוצה לספר לנו? כן, אני ככה לפני הקורונה היה לי סטודיו מאחורי הבית, אני גרה במושב בן יהב בערבה, ותמיד עסקתי באומנות, זה תמיד עניין אותי, ובעיקר אומנות ממוחזרת. אחרי הקורונה ככה שיניתי מסלול קצת, והתחלתי ללמוד לאמן ריצות ארוכות, למרות זאת אומרת, אני רצה כבר המון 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 שנים, אז החלטתי שזה יהיה הכיוון. וזהו, ומאז אני בעצם התחלתי לאמן. אוקיי. נטשתי קצת את האומנות. אז את גם מתעסקת באומנות, גם בריצה, ככה שתי תחומים שאין בהם כל כך הגבלה, אבל אנחנו ניכנס לזה תכף. נכון. זיווה, את מחלימה מאנורקסיה, מהפרעת אכילה, אחרי הרבה בשלבי הרבה החלמה. שנים בשלבי החלמה, אחרי 27 שנים שבהם היית בתוך המחלה. אני רוצה שהיום נדבר קצת על אנורקסיה, מה זה אנורקסיה, איך זה פוגש אותך בחיים שלך, איפה זה פגש אותך. אני אשמח ככה שתספרי לנו מה זה אנורקסיה, במילים שלך. אנורקסיה זה בעצם הרצון להיות רזה, אבל זה לא רצון מתוך דיאטה, אצלי בכל אופן, זה יותר מהמקום של איזשהו סוג של טראומה שהייתה בעבר, וגורמת לך בעצם להתפרץ באיזשהו שלב, היא מתפרצת באיזשהו שלב בחיים, והאנורקסיה היא בעצם מסוג של שליטה על החיים, שליטה וחוסר שליטה, אפשר לומר, כי בעצם מאבדים את השליטה, תלוי איך מסתכלים על זה, תלוי מי מסתכל על זה. זה בעצם כולל צמצומים של אוכל, כולל הרבה פיצוי על אוכל מוגזם שאכלתי, כמו ספורט מוגזם, ריצות, הוצאת אנרגיה מוגזמת, ובעצם זה כמעט לא לאכול כלום. זה האנורקסיה שמכירים. זה מה שלי יש. אני אשמח שתקחי אותי לנקודה הזאת, שפעם ראשונה בחייך הבנת, את זיווה, שיש לך אנורקסיה. זה איך מאוד זה? מאוד מורכב, כי בעצם אני בתוך זה משהו כמו 27 שנה, בסוד מוחלט. ההתפרצות הראשונה של האנורקסיה, חוויתי את זה כדיאטה בהתחלה, ואחר כך זה התפתח לאנורקסיה. באיזה גיל? זה היה בגיל 20, בצבא בעצם. היה לי שם מאוד מאוד לא טוב, אני הגעתי עם המון המון מוטיבציה, המון רצון לתת, המון רצון להשקיע, ובעצם לתת את מי שאני לצבא, והגעתי לאיזשהו מקום מאוד מאוד לא מספק, מאוד מאכזב אפילו, גם ברמת המיקום וגם ברמת האוכלוסייה שבה הייתי במהלך השירות הצבאי.
ובאיזשהו שלב, באיזשהו מקום, אני לא זוכרת איזה, הצטלמתי וראיתי אחרי זה את התמונה שלי במדים והזדעזעתי מאוד. ראיתי שאני מאוד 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 התמלאתי, השמנתי, והחלטתי לעשות דיאטה, למרות שזאת לא הייתה הפעם ראשונה, כאילו הייתי נערה מאוד מאוד מלאה, יחסית. וכל פעם ניסיתי דיאטות שלא הצליחו, אחרי שבוע הייתי ככה נשברת, לא היה עובד. ואז בעצם התחלתי את הדיאטה הזאת, שהיא כנראה בתוך הקושי של הצבא, בעצם נתנה לי מוטיבציה להגזים בה. ואני זוכרת שיום אחד הגעתי למשמרת בצבא ואכלתי כל היום רק 2 תפוחים. ולא הייתי רעבה, כאילו לא הרגשתי רעב, ויום למחרת אמרתי וואו, כאילו איזה כיף. ומאז המצב נהיה ככה יותר ויותר מוגזם, והשלתי בעצם בתקופה מאוד מאוד קצרה של כמה חודשים, משהו כמו יותר מ-20 ומשהו קילו. בשלב הכי נמוך של הרזון הגעתי ל-38 קילו. ואז בעצם התעלפתי באיזושהי משמרת ופינו אותי לתל השומר. שם התגלגלתי, ואז בעצם כשרשמו את ההסבר לכל מה שקרה לי, אז רשמו שם אנורקסיה. ואז הבנתי שזה מה שיש לי. לפני זה לא חשבתי, פשוט חשבתי אני רוצה זיווה לעצור אותך, ולקחת אותך לנקודה הזאת של הדיאטה שעשית. מה חווית בתור מתבגרת, אישה בת 20, צעירה? הייתה שם איזו חוויה של הצלחה? הנה, אני מצליחה. ברור, לגמרי. בואי ספרי לי רגע על החוויה הזאת, כי החוויה הזאת היא חוויה התנסיתי בהמון דיאטות במהלך הנערות שלי, ולא הצלחתי, ופה לא רק שהצלחתי, הצלחתי בגדול, אנשים החמיאו לי כל הזמן, ונתנו לי להרגיש, פתאום ראו אותי, פתאום נתנו לי להרגיש שאני קיימת. לפני זה הייתי קיימת, אבל לא החמיאו לי ולא ממש ראו אותי, וכולם ממש התפלאו ועודדו, זה היה סוג של עידוד גם מצד שני. כן, כאילו אני ראיתי בזה רק להמשיך, כאילו אסור להישבר. עטפה אותך, בחום, בהצלחה. כן, בקומפלימנטים. החמיאו לי, בדיוק. וזה זיווה שמה? זה פגש את זיווה? את זיווה שפחות רואים. תמיד, אני לא בן אדם המתבלטים, אבל גם כשאני לא הייתי מתבלטת, גם פחות ראו אותי. לא יודעת, זאת הייתה התחושה שלי. אז בעצם כן, זו הייתה תחושה של הצלחה מאוד מאוד גדולה. וקשה, כשאתה מגיע לנקודת הצלחה, קודם כל קשה פתאום להפסיד, ומצד שני גם אתה צריך כל פעם למצוא איזשהו אתגר הרבה יותר גדול, כדי להצליח יותר. אבל זה בעצם, ההפרעה הזאת היא הרי, היא הפרעה נפשית, אז זה יותר, זה אומנם מתחיל מדיאטה, כמו שאנחנו מכירים, אבל אם מסתכלים, שורש הבעיה הוא לא בדיאטה, שורש הבעיה הוא הרבה יותר עמוק ברמה הנפשית. ושם בעצם המקום של השליטה, של איך רואים אותי, של איך אני רואה את עצמי בעיניים שלי, יש לזה המון משמעויות. תגידי, ואם אנחנו חוזרות רגע לגיל 20 ל-38 קילו, איך הרגשת בגיל 20-38 קילו שאת ראית את עצמך 38 קילו, או שאת ראית את עצמך זיווה, עדיין צריכה לרדת במשקל? ראיתי את עצמי לא כ-38 קילו, זה לא, אני לא ידעתי איך נראים 38 קילו, אבל
כן ידעתי שרזיתי, אבל אני יכולתי יותר, הייתי מאוד, עמדתי זקוף והייתי פעילה ולא הייתי במיטה ככה, מה שנקרא לא מזפקדת. אני זוכרת שכשהייתי בבקו"ם, בגיוס, נתנו לי בטעות מידה 34, שאני בכלל הייתי 42. וזה ממש מכנסיים קטנות, כאילו זה מכנסיים של ילדה בת 12, לא יודעת, משהו כזה. ופשוט דחפתי אותם מתוך הארון, ושכחתי מהם, ובמהלך הדיאטה הזאת שראיתי שאני יורדת ויורדת, פתאום מצאתי אותם, ועדיין לא נכנסתי אליהם, ואמרתי לעצמי, יש לי אתגר, זה האתגר שלי, אני חייבת להיכנס אליהם. ואחרי תקופה, שלא לקח הרבה זמן, מדעתי אותם שוב, ולא רק כשנכנסתי אליהם, גם שחיתי בהם. הרגשתי עם זה בהיי מטורף. כאילו, הייתי מאושרת. לא היה אכפת לי המספרים על המשקל, פשוט הייתי מאושרת. שנכנסת למכנס. כן. ואני זוכרת שהלכתי לקנות לעצמי ג'ינסים, אז המוכרת בחנות אמרה לי, בואי, לך מתאים של ילדים. וכאילו מישהו אחר אולי היה נעלב מזה, אבל אני הייתי מאושרת מזה. שאני במידות של ילדים, אני חיילת במידה של ילדים, כאילו. זה נתן לי איזשהו סיפוק, איזושהי הצלחה, איזשהו... הצלחה שפגשה נערה, אישה תופסת את עצמה כלא מספיק, לא מספיק טובה. הייתה תפיסה כזו? כן, הייתה כן, תפיסה? הרגשתי לא מספיק, כן, הרגשתי לא מספיק טובה, בעיקר בבית שלי. עוד פעם, זה זווית ראייה שלי, אני לא יכולה להגיד שמישהו אמר לי שאני לא מספיק טובה, אבל זאת ההרגשה שהייתה לי. תמיד הייתי בעמדה של ריצוי, מרצון, לא מהכרח, זאת אומרת, זה היה משהו שאני רציתי. לפעמים זה תופס אותי עוד היום, הדברים האלה, לרצות. אני משתדלת מאוד לשים לב לזה, לאו דווקא בגלל שאני לא רוצה, או בכוח לא, אבל כאילו לשים לב לגבולות, למקומות שבהם זה מתוך הכרח או מתוך רצון. כן, הרגשתי לא מספיק טובה. ומהמקום הזה, בנקודה הזו, מגיל 20 ועד גיל 47, יש פה 27 שנה שמפרידות בין הנערה שרשמו לה באבחון אנורקסיה, ל-27 שנים שחיית בסוד. שאף אחד לא ידע? נכון. זה מאוד מורכב, כי בעצם להפרעה הזאת יש סימפטומים ויש כל מיני נקודות וטריגרים במהלך החיים שגורמים לה להתפרץ או להיות מאוזנת. אז אני יכולה להגיד שלאורך כל התקופה הזאת, הסימפטומים נשארו, אבל הם היו אצלי. לא הוצאתי אותם כלפי חוץ, זאת אומרת, תמיד היו לי מלא תירוצים. אנורקסיות יודעות לשקר מעולה. טובת האינטרסים שלהם. הן יודעות לעבוד על כולם, הן יודעות למצוא תירוצים לכל דבר, הן יודעות להחביא אוכל, הן יודעות... הן גורמות לכל הסביבה להבין שאני בסדר, אל תדאגו לי, אני בשליטה. אני לא אוכלת כי אכלתי, אני לא אוכלת כי אני לא רעבה, אני לא אוכלת כי אני צריכה עוד מעט לרוץ. סתם, יש מיליון סיבות. אז בעצם הכרתי את בעלי ועוד ילדתי 3 ילדים, ונכון שבמהלך השירות הצבאי לא היה לי מחזור 2, אחרי השירות הצבאי זה התגלגל לטיול, ששם קצת יותר התאזנתי, אבל תמיד הייתי על המשקל התקין הנמוך,
בהריונות עליתי ממש מעט, איזה 9 קילו כל הריון, ירדתי מאוד מאוד מהר, ממש, כל הריון הייתי יותר רזה מההריון הקודם, אחרי ההריון, ובמהלך החיים היו טריגרים כאלה שירדתי, אבל אחרי זה התאזנתי, זאת אומרת זה לא היה קיצוני מאוד. מה שכן קרה בתקופה האחרונה, בשנתיים האחרונות, זה שפשוט לקחתי את הספורט יותר מדי למקום קיצוני, מתוך רצון לרדת במשקל, ואז המשכתי לצמצם עוד ועוד, ובאיזשהו, לפני שנה בדיוק היה איזשהו טריגר משפחתי, לא נרחיב עליו, הוא בעצם שבר אותי לגמרי, ומשם בעצם התחלתי להידרדר, רדתי משהו קרוב בין 7 ל10 קילו בתקופה מאוד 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 קצרה, זה ממש קצרה, כמה חודשים. ואז בעצם פתאום, מה זה פתאום? זו מילה גדולה פתאום. בעלי תמיד שם לב שאני לפעמים רזה, היו תקופות שהייתי רזה מדי, היו תקופות שהייתי בסדר, הוא שם לב לדברים שהם קצת היו לו נראים מוזרים, שאני סופרת קלוריות, שאני מודדת על משקל את האוכל, שאני אוכלת מעט, אבל הוא לקח את זה למקום שלי, היא אוהבת להיות בריאה, היא אוהבת להיות ספורטיבית, לשמור על עצמה, הכל נכון, אבל בפנים זה היה סוג של מלחמה עם עצמי, אף פעם לא פתחתי את זה ולא סיפרתי על זה ולא אפילו על העבר שלי. זו פעם ראשונה שהוא שמע לפני שנה שהייתי בעצם חולה באנורקסיה בגיל 20. אחרי שבעצם יצאתי מהארון עם העניין הזה, הוא הלך לגוגל ורשם אנורקסיה, ואז הוא אמר לעצמו, וואי, זה כאילו 1 ל-1, איך לא ראיתי את זה? איך לא שמתי לב? זה הסימפטומים, היום הסימפטומים הרבה יותר קיצוניים. כן, היום בעצם האחרון הוא גרם למפולת. יצאתי מהארון בסיפור הזה ואני מקבלת עזרה. אמנם קצת מאוחר מדי, אבל אני חושבת אף פעם לא מאוחר מדי. זהו, אני במקום, אנחנו נדבר על האשפוז, אבל כן, זה מורכב מאוד, זו מחלה מאוד מאוד מורכבת. ומי שלא מבין מה מתחולל בנפש של מי שחולה באנורקסיה, או בכל הפרעת אכילה, אגב, יש 3 מאוד מאוד דומיננטיות, אז לא יכול בעצם לעזור, כי העזרה צריכה להיות ממי שחולה. הטיפול צריך לבוא ממי שחולה. זהו. אני רוצה רגע... שרית, העלמת לי? כן, אני פה. רואה אותי? כן. אוקיי, אז אני רוצה רגע, זיווה, ככה, לשתף את הצופים שלנו, שגם אני בעברי התמודדתי עם הפרעת אכילה, יש את הפרעת אכילה אחרת עם בולמיה, ואת מתמודדת עם אנורקסיה, וככה המפגש בין שנינו הוא מפגש מאוד מרגש, כי כל מילה שאת מוציאה מהפה אני יודעת על מה את מדברת, וכל... את מעניינת. אני מעניינת מתוך הבנה ומתוך מקום שמביא לגמרי לליבך, וזה מרגש על אחת כמה וכמה לעשות פודקאסט ותוכנית שזה בנושא שכל כך קרוב לי ללב, ואחד הדברים שאני רוצה לדבר איתך עליהם, זיבה, לפני שנעבור לשלב של האשפוז ושל הטיפול עכשיו, זה על הסוד הזה. זה סוד שהולך איתנו בבטן 27 שנה, אני לקחתי את הסוד הזה גם איתי די הרבה שנים בבטן, ושילמתי מחירים כבדים מאוד על הסוד הזה, באיך שהחיים שלי נראו והתנהלו. אני רוצה שתדברי איתי רגע על המחירים ששילמת,
מהיום שנרשם אנורקסיה, וכנראה בדרך כלשהי אמרת להם, אני כבר נרפאתי, אני בסדר, בדרכך הערמומית, בדרך הערמומית של כל מי שיש לו הפרעת אכילה. בואי נדבר על זה שנייה. איך הצלחת לשים את זה בצד? וואו. אני חושבת שזה היה משהו אוטומטי, לא ממש חשבתי על זה. אני זוכרת את עצמי אחרי הצבא, גם בטיול של אחרי הצבא, קודם כל, אני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת לאכול. אוכל זה וואו, זה אחת התאוות הגדולות ביותר שקיימות. אז אנורקסיות זה לא שאומר שהן לא אוהבות לאכול, הן מאוד אוהבות לאכול, הן מפחדות מהאוכל, מפחדות ממה האוכל יעשה להן. אז כשטיילתי, אז אמרתי, כאילו, אני מטיילת, מה, אני לא אהנה גם מהאוכל, זה תרבויות אחרות, אז בעצם מה שעשיתי, עשיתי שבוע אכילה, לא בולמוסית, אבל אכילה קצת יותר כיפית ומענה, ובלי הרבה הגבלות, בשבוע אכילה מצומצמת, סלטים, דברים שהם לאזן, פשוט לאזן. והצלחתי בזה. אז כאילו, בראש שלי זה היה מין תכנון כזה. וכן, בדבר הזה, כשאתה לא יכול להיות, לא לזרום ולא ליהנות מהחיים עד הסוף, אז יש לזה מחיר. עכשיו, גם כשהתחתנתי ונולדו לי ילדים, הילדים שלי רגילים למי שאני. הם לא מכירים משהו אחר. אם אני הולכת לשבת במסעדה איתם, אני אף פעם לא מזמינה לי לאכול. אף פעם לא. לא מזמינה. וזה מה שהם מכירים. לא. אני לא מזמינה, דיאט קולה או קפה. תמיד. זה מה שהם מכירים, כן. וכשאני הולכת עם בעלי, יוצאים לסוף שבוע, וואו, אני בסטרס מטורף, שבוע לפני, האם אני אעמוד בארוחות בוקר של המלון, האם אני לא אגזים, ואם אני אגזים, מה יקרה? אני ארגיש רע עם זה. ואם אנחנו צריכים לשבת במסעדה, אז הוא יודע שאני צריכה למצוא את המסעדה עם המנות שאני רוצה, ותמיד זה סיפור נורא גדול בשבילי. למרות שהוא מאוד תומך וזורם, הוא לא ידע שזה מהמקום הזה. הוא תמיד חשב שאני פשוט צריכה את הדברים הספציפיים שלי, מישהו אחר היה כבר בועט אותי, באמת, כאילו, היה צריך הרבה סבלנות לשיגעון הזה. אז אני מפסידה הרבה אירועים חברתיים, כי כל אירוע חברתי היום זה, אין דבר כזה בלי אוכל. בלי אוכל. זה שתהיה עוגה. זה מתסכל. עכשיו, כאילו, הפוך על הפוך, כי מכירים אותי כאחת, הזהות שלי בעצם, היא אחת שעושה המון ספורט, ובעלת משמעת עצמית, ולא אוכלת שטויות, ואוכלת רק דברים בריאים, ובלה בלה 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 בלה. בפנים זה לא ממש ככה, כי זה משהו אחר, הסיבות הן אחרות. עכשיו, זה הפוך על הפוך, אם אני בעצם אקח לעצמי איזה עוגיה או חתיכת עוגה, יגידו, רגע, מה, את באמת, את אוכלת את זה? אני לא יכולה שמסתכלים בצלחת. אם אני לא אקח, אז יגידו לי, וואו, איזה משמעת עצמית, את מדהימה, אין. אני לא יכולה לאכזב אף אחד. עוד זה פעם. כלוא במין זהות שיצרת על עצמך. סליחה, לא שמעתי? אני אומרת, עוד פעם יוצאת המרצה שבך. זאת שרוצה לרצות את הסביבה. בדיוק. כן, אני לא יכולה לאכזב אתכם. וזה ככה, החיים מתגלגלים, זה קשה להסביר את זה, אני יודעת, זה נשמע ארוך, זה נשמע מתיש, זה נשמע מייגע, אבל זה כאילו כבר הפך להיות הרגל. אנורקסיה זה הרגל, זה הרגל של משהו שאתה מרגיל את עצמך, ובגלל זה מאוד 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 קשה אחרי זה לחזור אחורה להרגלים הקודמים שלך. זה תלוי מתי תופסים את זה, ומתי מתחילים לטפל בזה. יש לזה משמעות מאוד גדולה. לפני שאנחנו נדבר על הטיפול וזה, אני רוצה רגע שנפנה, זיווה, לאמהות, לנשים,
בכלל, רגע שנדבר על התסמינים של האנורקסיה ובכלל של הפרעות אכילה, מה התסמינים שצריכים להדליק נורות אדומות אצל אמהות לנערות, אצל נשים אפילו, שחושבות שהן באיזה תהליך דיאטה בריא, אבל כבר הלכו לאיבוד שם בדרך. בואו נדבר רגע על התסמינים. איזה תסמינים צריכים להדליק נורות אדומות? תראי, אני אקדים ואומר, אני לא מטפלת או משהו, אני יכולה להגיד מהניסיון האישי שלי. לגבי אמהות ונערות, נערה, קודם כל השיח בבית, הוא לא נכון שיהיה שיח שמורכב מדיאטות ומשקל, ושהאימא תשקל כל היום ותגיד איך היא ותסתכל על עצמה ותהיה מבואסת מעצמה, או תגיב על עצמה עם דימוי גוף נמוך. השיח צריך להיות שיח חיובי ולא שלילי, או לפחות שלא יהיה שיח על הדברים האלה ברמה שיכולה להשפיע, למרות שזה לא ישירות כלפי הילדה, אבל כשהיא שומעת את זה, זה מאוד מאוד משפיע עליה. אם האמא רואה שהילדה מתחמקת מלאכול, מכל מיני תירוצים וסיבות, מסתגרת, לא יוצאת עם חברים וחברות. בפן שלי נניח ומדובר על ספורט מוגזם פתאום, ירידה מהירה מאוד מאוד במשקל, המון מסטיקים נוטים לדחות את הרעב. לי זה היה סימפטום מאוד מאוד חזק, הייתה לי חנות מסטיקים בתיק, הייתי עד כדי מצב שלא הייתי נותנת לילדים, כאילו הם מבקשים ממני, הייתי אומרת, לא, זה שלי, אני לא, אין, יחסר לי, אני לא אבוא. עכשיו, הם לא ידעו מה הסיבה, פשוט כל שנייה הכנסתי מסטיק, הוצאתי מסטיק והכנסתי מסטיק כדי שלא יהיה רעבה. אני מוציאה רגע הערת סוגריים, אני כבר 116 לפברואר, גאה בעצמי שלא הכנסתי מסטיק אחד לפה מתחילת האשפוז. עכשיו אני חוזרת. כן, זה מדהים. בשבילי זה הצלחה, כן. זה אומנם נשמע ממש אידיוטי ודיבילי לאנשים אחרים, אבל זהו, מי שמבין יבין, מי שלא, שלא. אם הילדה אומרת שהיא רוצה לאכול לבד, או בחדר, או יש לה התנהגויות מאוד מאוד מוזרות פתאום של לחתוך אוכל לחתיכות מאוד קטנות, לקלף אוכל, לנגוס קטן, לנגוס ולירוק, או אם היא ישר אחרי הארוחה הולכת לשירותים, באופן קבוע. אני לא יודעת לגבי קפה, כי נערות אולי פחות זאת אומרת, אני לא יודעת באיזה גיל מתחילים לשתות קפה, אבל גם זה סוג של סימפטום שבעצם גורם לך לדכא את הרעב, לשתות המון המון קפה, ואני אומרת קפה, אני מדברת על קפה עם מים וסוכרזית וטיפה חלב, לא על בסיס חלב, כי זה כבר ארוחה שלמה. משמין. כן. זה בגדול. לגבי אמהות כמוני, אני חושבת שמי שיודעת, יודעת, אבל אני חושבת שמי שמנהל את החיים שלו לפי האוכל, ולפי הארוחות, ולפי מצבי רוח של אם אכלתי יותר מדי, או אם אכלתי פחות מדי, אז עושה אותי מאושר. מי שחי על פי סביב האוכל, סביב ספירת קלוריות כל היום, יש שם צריך עזרה. צריכה עזרה, צריך עזרה גם. כן. אז אני רוצה רגע לחזור קצת על הדברים שלך, זיווה, קודם כל תודה על השיתוף. אני באמת פונה מכאן, ממני וגם ממך, רגע לאמהות ולנערות, ולאמהות בכלל שחוות כל מיני התמודדויות עם משקל. שימו לב לבנות שלכם, איך הן מתנהלות. זיווה ציינה פה כמה וכמה דברים שהם מאוד חשובים, תרשמו לכם את זה אפילו בצד, ותשימו לב לדברים האלה, כי הפרעת אכילה
היא מאוד שקרנית. הרבה פעמים מאוד קשה לבן אדם החיצוני בכלל לקלוט שיש פה הפרעה כלשהי, או שיש הפרעת אכילה, כי אני יכולה להגיד על עצמי ששנים הייתי השקרנית הכי טובה בארץ. יכולתי לשקר ברמה כזאת שאף אחד בכלל לא תיאר לעצמו, לכל דבר יכולתי למצוא סיבה. תמיד היו לי סיבות בשלוף, ועד היום זו מיומנות שהיום אני מנצלת אותה על דברים חיוביים, אבל שאפשר ממש לקחת כל דבר ולהפוך את זה לטובתך. כמו שאמרתי, קטי, מה פתאום? זה לא אני קטי, זה השתעלתי, זה לא הקאה, זה כל מיני תירוצים וסיפורים, והיום אימהות צריכות להבין, אנחנו כאימהות, אנחנו המראה של הילדים שלנו. הן רואות אותנו והן מחכות אותנו. הרבה פעמים לא שמים לב, והילדה פשוט מחכה את האימא. נשקלת אחריה כל יומיים. עושה דברים שהילדה אומרת, אם אמא שלי מתנהלת ככה, כל היום לא מרוצה ממישהי, למה שאני לא אעשה את אותו דבר? אז באמת באמת תודה זיווה על השיתוף, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. הפרעת אכילה יכולה להתגלות בגיל 20, שאמרו לך פעם ראשונה שיש אנורקסיה, והיא יכולה להימשך עד גיל 47. וגם אני וגם את ראינו את אותו דבר. אני מגיל 14 עד גיל 40, ואת מגיל 20 עד גיל 47. אז זה מאוד חשוב לשים לב לדברים. יש משמעות גם נכון, ויש משמעות גם למתי תופסים את המחלה. כי ככל שתופסים אותה מוקדם יותר, אחוזי ההחלמה גבוהים יותר. ככל שתופסים אותה מאוחר יותר, אחוזי ההחלמה נמוכים, אבל עוד פעם, זה לא מתמטיקה, אז אף אחד, זה סטטיסטיקה, אבל זה באמת מה שקורה, ההחלמה מאנורקסיה או מכל הפרעת אכילה אחרת מאוד מאוד קשה, ולכן חשוב לתפוס אותה בזמן. מדובר על נערות צעירות. בהחלט. ואני חושבת שזאת השליחות שלי בעולם הזה, באמת לקחת את החוויה האישית שלי ואת מה שאני עברתי, ולהקל על האנשים אחרים שבדרך, להקל על האנשים אחרים שיטפלו בזה כמה שיותר מהר, על הורים, זה החזון והשליחות שלי, וגם בגלל זה אנחנו מנהלות את הפודקאסט הזה, ואני רוצה שנחזור רגע לנקודה הזאת, לטריגר הזה, שנה שעברה, שהחלטת שזהו, שהחלטת שהפעם זה לא אותו דבר. הפעם הסוד הזה צריך לצאת החוצה. קחי אותי לזיווה לפני שנה, שמחליטה שפה זה נגמר. איך זה קרה? אז זה לא החלטה חד משמעית וביום אחד, זה החלטה שזה התחיל בחברות והאחים שלי שככה נתנו לי קצת תמונה אחרת של המצב שלי, סוג של לחץ, אבל התחלתי להבין שאני גם במקום לא טוב בעצמי, כי היו לי כבר המון חרדות ולא ישנתי בלילות. אני זוכרת לילות שלמים, היה לילה אחד ביום שישי שקמתי לעשות ספונג'ה באחת בלילה, כי לא נרדמתי, אמרתי, טוב, אני אעשה משהו, לפחות שיהיה מועיל. פשוט כבר גם הריצות היו לי מאוד מאוד קשות, כבר לא יכולתי להחזיק את עצמי, אבל גם לא יכולתי לוותר על זה. הדופק שלי היה מאוד מאוד נמוך, אבל עוד פעם, כשמשהו אחר מנהל אותך, אתה לא מפחד משום דבר. אני לא פחדתי שיקרה לי משהו באמצע הריצה. לא פחדתי מכלום, כאילו כל דבר שעומד בדרך. אז בעצם זה התחיל מבאמת שיחות ושכנועים וכולי, ואז הלכתי בפעם הראשונה עם בעלי ועם חברה טובה לאינטייק בבית חולים פסיכיאטרי בבאר שבע, זו הייתה הפעם הראשונה שדיברתי עם מישהו מקצועי, כדי שננסה לראות איך הם יכולים לעזור לי. שם הם אמרו לי שאחרי השיחה הארוכה, פתחתי בפניהם את הכל, הם אמרו לי שלאור המצב שלי בעצם, שאני 27 שנה מעולם לא טופלתי,
הם לא יכולים לעזור לי. זה שאני אבוא לדיאטנית פעם בשבוע, או לפסיכולוג פעם בשבוע, לא ייתן לי כלום. צריך משהו, מה שנקרא, לעורק הראשי. משהו אינטנסיבי. ואז הם זרקו את המילה אשפוז מלא. ואני מסתכלת על בעלי, ואנחנו עושים כזה, שנינו כזה, אין סיכוי, יאללה, בואי נתקדם. בסדר? תגידי מה שאת רוצה, אנחנו... לא יקרה. ולאט לאט, במהלך הזמן הזה, הבנו שבאמת חייבים פה עזרה. כרגע מאוד גבוה, זה לעזוב את החיים שלך. אני גם האשפוז הוא בבית חולים במרכז הארץ. זה להיכנס למקום שבעצם לוקח ממך את כל העצמאות שלך, את כל הפרטיות שלך, את כל השליטה. זה הרעיון. לקחת ממך את כל השליטה. ולנהל לך את החיים ברמה הצבאית, זה יותר גרוע ממשטר צבאי, שמה. אם אנחנו מסתכלים על הנקודות הקטנות, זה להגיד לך מתי אתה שותה מים, ואחרי כל ארוחה, שהארוחות הן בפני עצמם סיפור אחד, זה באמת ספר ארוך לכתוב שם, איך מתנהלים הארוחות באשפוז המלא, אבל אחרי כל ארוחה אתה יושב שעתיים באיזשהו חדר השגחה, והדלת של השירותים פתוחה, ויש אחות שמשגיחה, ואתה לא יכול להזרים את המים, כי צריך לבדוק מה עשית, אם לקחת משלשלים, מקטע, אם אסור לעמוד כדי לא להוציא הרבה אנרגיה. זה באמת עולם ומלואו, זה צוות מדהים, מחלקה שקשה, קשה, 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 קשה להיות בה. היו לי המון נקודות משבר. אני עזבתי בית, משפחה, עבודה, את כל החיים שלי, את כל השגרה, ושמתי את עצמי שם, פשוט ככה, כאילו לא... פשוט נתתי את עצמי. זו פעם ראשונה בחיים שלי ששחררתי. זה עשה המון דברים טובים גם, כי בעצם שחררתי, כאילו בחיים שלי לא שחררתי, אני מאוד פרי קונטרול. מאוד דואגת שהכל מתבצע לפי הדברים שלי, ואני אחראית על זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל הכל. ובאיזשהו מקום מצאתי שם גם רוגע רגע, לנוח. היה לי קשה, יש שם המון חוקים, שאם אתה לא עולה במשקל מספיק בשבוע, אז אתה נשאר סוף שבוע. אז תפרתי שם הרבה סוף השבוע, ושבתות וחגים, וימי הולדת של הילדים שלי, ואת היום הולדת שלי, פסח, יום העצמאות, כאילו, פורי, הכל, הייתי שם. 3.5 חודשים, לא פשוטים בכלל, שבמהלכם אני גם עולה במשקל, בתקופה מאוד מאוד קצרה. 11 קילו, כי אתה צריך להגיע למסוגלת להכיל את המשקל הזה. כאילו, יש פה ניגוד מאוד מאוד גדול בין הנפש לבין הגוף. כי נכון, מטפלים שם בנפש, ויש קבוצות מדהימות, ויש טיפולים פרטניים. יש הבדלים מהותיים בין העלייה במשקל, בין הגוף לבין הנפש, ובגלל שמדובר על טווח מאוד מאוד קצר של עלייה במשקל, כדי להגיע ל-BMI שאליו מכוונים בעצם האנשי מקצוע, הפער בין הנפש לגוף מאוד מאוד משמעותי, כי לנפש לוקח זמן הרבה יותר גדול לרפא, וזה לא ביום ולא ביומיים ולא בשנה, זה תהליך מאוד מאוד ארוך, ולכן לפחות אצלי אני יצאתי, היה לי קשה עם כל עלייה במשקל, אני המון פעמים גם לא עליתי, ולכן בגלל זה נשארתי, אבל זה לא היה בגלל שלא אכלתי שם, זה היה יותר בגלל שכשיצאתי הביתה, אפילו לא שמתי לב שחזרתי לשגרה של הצמצומים, למרות התפריט המאוד מסודר, אז זה היה משהו שאפילו לא היה במודע שלי. פשוט עשיתי את זה באוטומט.
והייתי בטוחה שאני בסדר, שאני אוכלת כמו שצריך, שהכל טוב, ולא. אז בסופו של האשפוז, כשיצאתי לעולם, היה לי מאוד מאוד קשה, החשיפה, החזרה הביתה מאוד מאוד קשה, לבוא עם 11 קילו יותר, למרות שבעיני אחרים נראיתי טוב, ולא שמנה, כי אם 11 קילו יותר אתה כאילו חוזר שמן, מלא, לא יודעת. אבל לא, אמרו לי שנראיתי טוב, וכשאומרים לי שנראיתי טוב, מבחינתי זה עליתי במשקל, אני שמנה, אני זה. אז באמת היה פער מאוד גדול, והיה לי קשה איתו. ולאט לאט, לצערי, חזרתי למקורות, להרגלים, לאובססיביות, לסימפטומים. זה אומנם היה בהדרגה, אבל היום אני כבר ברגרסיה מאוד גבוהה. יכולה להגיד שכמעט ב-98% חזרו לי כל הסימפטומים, ולכן אני נאלצת לחפש מקום טיפול חדש. בעצם באשפוז המלא אין מקום כרגע, המתנה מאוד מאוד ארוכה. נורא חבל ונורא מצער שבמדינה שלנו יש המון המון דרישה למקומות כאלה, ויש רק 2 כאלה בארץ, שיש להם מעט מאוד מיטות ומעט מאוד מקומות. ולכן גם הרבה בנות לא מטופלות בגלל זה. לא משקיעים בזה מספיק, בעיניי זה צריך להיות משהו מאוד מאוד חשוב. זהו, אני כרגע בעצם, אנחנו בסוכות כרגע, אחרי סוכות אני כנראה אחזור לאיזשהו סוג של טיפול אינטנסיבי, גם במרכז הארץ. זה לא יהיה אשפוז מלא, אבל זה יהיה טיפול מאוד אינטנסיבי. ונראה, אני מאמינה שמכל טיפול כזה אני לוקחת משהו, גם אם הטיפול הוא לא 100%, אני עדיין, מספיק שאני לוקחת משהו קטן, זה בשבילי התקדמות גדולה. וזה תהליך ארוך, ואני יודעת את זה. אני רוצה להגיד לך שאת אישה זיווה מאוד אמיצה, כי אני אשתף את הצופים שלנו ששאלתי אותך איך את מרגישה בתחילת השיחה שלנו, לפני שעלינו, וסיפרתי שאת מחפשת עוד טיפול ואת צריכה להמשיך לטפל, ושאלתי אותך, זיווה, את בטוחה שאת רוצה שנעשה את התוכנית? ואמרת לי, כן, אני רוצה, אני מרגישה מוכנה, וצריך אומץ כל כך גדול כדי לעמוד פה עכשיו ולדבר בפתיחות כזו וברוחב לב כזה על המצב שלך, על זה ש... אני פשוט, נורא חשוב לי להגיד שההחלמה של המחלה הזו, של ההפרעה הזו, זה לא אקמול, מי שלא מבין צריך לדעת שאם יש לו בסביבה שלו מישהו חולה בזה, זה להגיד לו מה לעשות או לתת לו עצות לא יעזור. זה לשבת ולשאול אותו מה הוא צריך, ולתמוך ולהיות שם. זה מה שצריך לעשות, כי בעצם ההחלמה צריכה לבוא מהחולה עצמו, וגם זה תהליך מאוד מאוד ארוך, צריך המון סבלנות מהסביבה, שהיא תדע להכיל את זה, ואני כולי תקווה שאני באמת, מה שנקרא, אני שונאת להשתמש במילה הזאת, אבל אני כן אגיד את זה, שאני אהיה נורמלית מבחינת הרגלי אכילה, וזה פשוט יפתח לי המון את כל העולם, את כל החיים. לא ינהל אותי. לגמרי, את צודקת במה שאת רוצה, שאת תנהלי את החיים של עצמך, ולא האוכל, ולא המשקל, ולא מה יגידו, ולא המדרון הזה, זה מין מדרון תלול כזה שהאמברקס לא עולה, ואני רוצה להגיד לך שאצלך, האמברקס עלה, אמנם הוא עלה חלקית, אבל עצם זה שאת משתפת, בעצם זה שאת מדברת, את מרגשת אותי ברמות שאת לא מתארת לעצמך, כי אם לא הייתי עכשיו בשליטה של שידור, אז הייתי גם... זה נורא חשוב לי שתביני שאת בדרך הנכונה,
כי עצם זה שאת חושפת ואת פותחת, זה חלק מהריפוי שלך, זה חלק נכון, מהדרך שלך, זה חלק מזה שהסודות ש27 שנים שמרת עמוק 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 בלב, לאט לאט יוצאים ותופסים נכון. בחלל, ואת משמיעה את עצמך לעוד ועוד אנשים, את לא אני יודעת, בעצם מייצרת זהות אחרת, זהות שהיא אני, שהיא נכון, באמת אני. נכון, נכון, וזה אה, כל כך חשוב שתביני שאת אמיצה, והדרך היא לא תהיה דרך של ורדים. בואי, לגמרי, הדרך היא דרך עם לגמרי. הרבה קוצים, והדרך היא דרך עם הרבה מהמורות, והולכים קצת קדימה וחוזרים כמה צעדים אחורה, אבל את בדרך, ואת בדרך הנכונה, ואני באמת מקשיבה לך, והלב שלי יוצא אלייך, מהמקום שיודע שאת בדרך הנכונה, ואני מבטיחה לך שהרעיון הזה הוא רעיון ראשוני בינינו, ואנחנו עוד נמשיך את זה, וכל שלב בדרך שתצטרכי, בדרך, לחשוף עוד, לבוא לידי עוד אנשים,